למלך, למלך המשיח שיבוא. עם ישראל מחכה למלך, למלך המשיח שיבוא. ההתוועדות המיוחדת הזאת, ההתוועדות הרבתי, כאן בשדה בחוץ, מפגן אחדות לקבלת פני משיח תדכנו, ביום מיוחד, יום סגולה וזכאי, יום הבאיר, יום חי אלול, שבו נולדו ונתגלו שני המאורות הגדולים, רבי ישראל בעל שם טוב הקדוש, מיישם תורת החסידות הכללית, ואדמו"ר הזקן רבי שניאור זלמן מלאדי, מייסד תורת חסידות חב"ד, פותחים בברכה, לחיים, לחיים ולברכה, שנזכה היום הזה לגאולה האמיתית והשלמה בבית המקדש השלישי. המלך נמצא בשדה. המשל הידוע הזה של המלך בשדה של אדמו"ר הזקן בעל התניא, האומר, משל למלך שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו ומקבלים פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת ולהגדיל פניו, והוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות ומראה פנים שוחקות לכולם. וכן העניין על דרך משל בחודש אלול. אם כן, אנחנו יודעים שהיום הקדוש הזה, יום שכולו לידה, ולידה זה עניין של התגלות, והייתה התגלות בפועל גם כן, כמו שציינו, התגלותו של הבעל שם טוב הקדוש וההתגלות של אחיה השילוני אל הבעל שם טוב הקדוש. אם כן, ביום המיוחד הזה, סתם בן אדם שיש לו יום הולדת, היום הזה הוא חשוב. אבל כשאנחנו מדברים על יום לידת שני המאורות הגדולים, אין זה עניין של מה בכך. שני המאורות הגדולים, צדיקים יסודי עולם, אבי תורת החסידות הבעל שם טוב הקדוש, ואבי תורת חב"ד, רבנו שניאור זלמן מלאדי, האדמו"ר הזקן, בעל התניא. ואנחנו יודעים שלבעל שם טוב הקדוש הייתה עליית נשמה להיכלו של משיח. ושם באותה עליית נשמה מופלאה שואל הבעל שם טוב הקדוש את משיח, מתי קאת אמר, מתי יבוא כבוד מלך המשיח, מתי יתגלה, מתי זמנו להתגלות, במילים משלנו. והתשובה הייתה, לכשיפוצו מעיינותיך חוצה. זו התשובה של מלך המשיח לבעל שם טוב אבי תורת החסידות. וסיפור דומה מופיע עוד לפני כן בגמרא עם רבי יהושע בן לוי, שרבי יהושע הולך לאליהו הנביא ושואל אותו את אותה שאלה, מתי קאת אמר, מתי יבוא כבר מלך המשיח? והתשובה הייתה, היום, אם בקולו תשמעו. בשם משתתפי התוועדות חי אלול, כאן בפארק הירקון, בעיר תל אביב, בארץ הקודש, בשם הרבנים, ראשי הישיבות, אישי ציבור, קהל חסידים, המוני בית ישראל, אנשים, נשים וטף, בשם אחינו בני ישראל, יושבי ארץ הקודש, ובשם כלל ישראל, אנו פונים בבקשה נפשית ומתוך הדרת קודש, ומזמינים בזה
את כבוד קדושת אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח שיחיה לעולם ועד לכינוס הגאולה מתוך שמחה בתארתה קבלת פני משיח צדקנו. אנו מקבלים בזה את מלכותו עלינו מתוך חיות מחודשת ומכריזים בזה יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. Yeah.
הזה שמו התוועדות חי אלול, יום של יום הולדת של שני מאורות הגדולים, הבעל שם טוב הקדוש, כמו שצוין פה גם יום התגלותו ויום הולדת של מייסד התנועה שלנו, תנועת חב"ד, תנועה של כל היהודים, הרבי הזקן. הכנס הזה שמו גם כינוס לקבלת פני משיח, והיא לכך אחריות עצומה לדבר פה בערב הזה בפניכם. אחריות מפני שאנחנו הרי מלאים ציפייה, רטט, אנחנו דרוכים ומצפים כל רגע, כל שנייה, שהרבי, רבי שליטא, מלך המשיח, יתגלה ויוליכנו לבניית בית המקדש השלישי והנצחי. הכינוס הזה מתקיים פה, בשדה הענקי הזה. הרי זוכרים, לפני זמן מה היו כינוסים באולמות סגורים, אולמות ענקיים, גדולים, אבל סגורים, ברחבות במרכז העיר. עכשיו יצאנו לשדה, לשדה ענקי. מה השלב הבא? השלב הבא, ארץ ישראל כולה, העולם כולו, שמתכנס לקבל את פני משיח, את פני רבי שליטא מלך המשיח. בזמן הזה אף אחד לא יכול לשבת בצד ולא להשתתף, וזה נותן לי את ה... אולי העזה, אולי צריך להגיד חוצפה, להופיע פה בפניכם בכינוס הקדוש הזה, בכינוס משיח, בכינוס התגלות של רבי מלך המשיח, ולהגיד מה שיש לי להגיד, מפני שכולם, יהודי שהוא פועל, יהודי שהוא רב, וגם יהודי שהוא פרופסור, לא עליכם, צריך לדבר על משיח. אני חושב, כבר הזכרתי את זה כמה פעמים, שאנחנו צריכים לדמיין לנגד עינינו משהו שאני ראיתי בתור ילד בברית המועצות בזמן מלחמת העולם השנייה, שרובכם עוד לא נולדתם. היה פלקט כזה של פרצוף בן אדם מצביע באצבע ושואל, מה עשית היום בשביל הניצחון על הנאצים? ואני משנה קצת את הלשון ואני אומר, ואני שואל את עצמי, לא את עוד יהודי, שהוא ישאל את עצמו, אני שואל את עצמי, מה אתה היום עשית כדי שמשיח יתגלה עוד יותר מהר? אני ארשה לעצמי לסיים את דבריי במה שכבר אמרו כמה וכמה פעמים במשך הערב הזה. אני מבקש עוד פעם, שלוש פעמים, להכריז כולנו יחד, להכריז את ההכרזה יחי, כי ההכרזה הזאת גם מועילה, גם מזרזת את ההתגלות המיוחלת, מזרזת מאוד, אבל כדי שהיא תזרז צריך להגיד מעומק ליבנו, מעומק נפשנו. ודרך אגב, לידיעתכם, אפילו לפי המדע, המדע החיצוני, היום זה ככה, שההכרזה הזאת שהיהודי, לפי התורה זה ידוע, והרבי עומד על זה הרבה פעמים, שמה שיהודי אומר זה משפיע, זה לא סתם איזשהם גלי אוויר. אבל אפילו לפי המדע החיצוני, גם לפי המדע יוצא בדיוק ככה. אז בואו כולנו יחד שלוש פעמים, אבל בדריכות, בכוח, באמונה, בביטחון, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. עוד יותר חזק, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. Oh,
חי, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עוד אביר הוא חי, עם ישראל. Yeah.
lay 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 של הרבי מלך המשיח גידי שרון. ערב טוב, יחי המלך המשיח. ובכן, זה עתה לפני כשלושת רבעי שעה נחתנו, זה נקרא צוות מכון אורו של משיח. רוב האנשים נמצאים כאן, שנסענו במטוס פרטי קל לאזור טורקיה במטרה להדפיס את ספר התניא בשני מקומות מאוד מיוחדים. המקום הראשון זה על שפת הנהר פרת, שזה גבול הארץ המובטחת. עניין נוסף בקשר לנהר פרת, כתוב, לא זכור לי בדיוק המילים, שמי שמדיר עצמו מימי הנהר פרת מודר מכל מימות שבעולם, כיוון שכל מימות שבעולם קשורים לנהר פרת. ואי לכך לקחנו איתנו מים של הרבה והוספנו לתוך הנהר פרת גם מים של הרבה, על ידי זה בעצם לפעול ברור ועילוי בכל המימות שבעולם. מטרה שנייה, מקום קרוב לשם, כ-150 קילומטר, נמצא היישוב חרן. זה המקום ששם השם אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. ושם נמצאת באר בשם עין אברהם, שזה אותו באר ששם אליעזר פגש את רבקה, יעקב פגש את רחל, וכאמור זה נמצא קרוב מאוד למקום הזה, לנהר פרת, כ-150 קילומטר. לשני המקומות האלה הדפסנו את ספר התניא. וכאן אנחנו מדפיסים היום את ספר התניא קדישא, במטרה באמת לברר ולפעול את הגילוי והבירור האחרון של פנימיות התורה,
תורת המאור שבתורה, זוהי תורת החסידות. במקום הזה חרן, חרון אף של מקום בעולם. ובעזרת השם זה יהיה הצעד האחרון שיביא להתגלות אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח. תכף מיד ממש, כמו שרואים כאן, את הדף הראשון של ספר התניא, הודפס בחרן, באר עין אברהם, ויצא לאור ממש היום הזה, ערב חי אלול, יום הולדת של אדמו"ר הזקן, מחבר ספר התניא. חברון, עיר אבות שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. חברון עיר שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח לא היה מקרה שאברהם אבינו קנה חלקת אדמה, והוא ידע שטוב עשה שתבוא לה השעה, שעם ישראל שלו יהיה בשעה צרה. חברון עיר האבות שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. חברון עיר האבות שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. לה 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 לה. במשך הדורות חלמנו חלומות לבוא להתפלל על קברי אבות, חיילינו נלחמו, שם שמיים הם קידשו, ובעזרת השם את המערה שחררו. אוי, חברון עיר האבות שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. אוי, חברון עיר האבות שלנו שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. שומר ישראל, ישראל, שמור שרית, ישראל, ישראל, שומר ישראל, שמור שרית, ישראל, האומרים שמע ישראל. שומר ישראל, ישראל, שמור שרית, ישראל, ישראל. הויה אומרים, הויה אומרים, אומרים, הויה אומרים שמע ישראל.
ya omerim, ha omerim, oh ya omerim, ha omerim, shema Al Yovad Israel, Shomer Shomer Israel, Israel, Shmor Sheiris Israel, Israel, Veyam Veyam Al Yovad, Al Yovad Israel, Haomrim Haomrim, Shema Shema Israel, Shomer Shomer Israel. בוודאי כל אחד מאיתנו לומד בכלל חסידות, ובפרט בימים אלו, בפרט בחי אלול, מאמרים של אדמו"ר הזקן שהיום יום ההולדת שלו, ואחד המאמרים של חודש אלול בליקוטי תורה מתחיל אחרי השם אלוקיכם תלכו, והרבה האלתר רבה מסביר מה הפירוש אחרי השם אלוקיכם, שגם כאשר לא רואים את הפנים, לא רואים גילויים, הולכים רק מאחוריו, גם אז הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא, ובו תדבקון, דבקים רק בו ולא בשום דבר אחר. גם המשל שאדמו"ר הזקן נותן על חודש אלול של מלך בשדה, אז אחרי שהוא מספר שהמלך נמצא בשדה ומתגלה לכל אחד ואחת, הוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות, הוא מראה פנים שוחקות לכולם, אז אחר כך הוא מוסיף כמה מילים, וגם בלכתו העירה הם הולכים אחריו,
כאשר המלך כביכול מפנה את גבו וכבר לא רואים את פניו, בעיני בשר לא רואים אותו, זה כבר בבחינת אחרי השם אלוקיכם תלכו. הולכים אחרי המלך, לא רואים אותו, רק יודעים שהוא צועד בראש המחנה בלי לראות אותו. גם אז לא מפנים את המבטים לצדדים לראות, אולי אם אין לנו את המלך נסתפק במשהו פחות מזה, אם אין לנו את הטוב נסתפק ברע, רק רע במהותו, אבל בכל זאת זה משהו. אז אומרים לנו, תדעו לכם שגם בלכתו העיר הרם הולכים אחריו, גם כאשר לא רואים אותו הולכים אחריו, ויודעים שעכשיו זה בלכתו העירה, עכשיו כשלא רואים אותו, זהו הזמן שהוא הולך להיכל מלכותו כדי לשבת שם בהיכל מלכותו. ואחר כך הוא מוסיף שכשהוא מגיע להיכל מלכותו המלך, הרי אז רק יחידי סגולה ומובחרים שבעם נכנסים אליו. והרב מסביר, מי הם היחידי סגולה והמובחרים שבעם? האם חס ושלום כשמגיעים העירה, אז כל אותם היהודים שקיבלו את המלך בשדה לא נותנים להם להיכנס להיכל מלכותו? אומר הרב, לא, כשקיבלו את המלך בשדה והלכו אחריו, הם המובחרים שבעם ויחידי הסגולה, אלה שרצו לקבל את המלך גם כשהוא היה בשדה, ואחר כך לא התפעלו מהאלם ואסתר והלכו אחריו, וידעו שהאלם ואסתר זה בגלל שהמלך מתעלה עכשיו להיכל מלכותו, אז הם נעשים היחידי סגולה המובחרים שבעם, והם נכנסים אחר כך גם להיכל, לקודש הקודשים, לפני ולפנים, לראות את פני המלך. מוריי ורבותיי, שמענו עכשיו את הניגונים, לך אתן את הארץ הזאת, את הניגונים על חברון, ואנחנו יודעים שאצל הרבה כל דבר שקשור עם קמפ דיוויד, כל דבר שקשור בשיחות עם פלסטינאים על ויתור כלשהו על ארץ ישראל, בין באופן של מסירת השטח לגמרי, בין באופן של אוטונומיה, אז הרבה אמר שאוטונומיה זה נקרא מסירת ארץ ישראל בפועל ממש. ולכן כל מה שאומרים היום, שאומנם יעשו אוטונומיה אבל ישמרו שם על ביטחון התושבים וכל זה, אצל הרבה זה נקרא מסירת חברון לערבים. ולכן כל מי ששייך אל הרבה אין לו שום שייכות לכל העניינים האלו, ויודע שזה נגד רצונו של הרבה, ואנחנו מחכים רק לדבר אחד, שהרבה מלך המושיח יבוא והוא ישב על כיסא דוד בירושלים. לא רוצים לא רע במיעוטו ולא רע ברובו ואפילו לא טוב במיעוטו, רק את הטוב הכללי והעיקרי, שזה התגלותו של הרבה מלך המושיח, שאז יהיה שלימות בכל, שלימות ארץ ישראל, שלימות התורה ושלימות היהדות. כל דבר שקשור חס ושלום עם העניין של קמפ דיוויד, שאצל הרבה זה היה הדבר הנורא ביותר, והרבה מסר את נפשו, והרבה בכה, 15 שנה נלחם כנגד זה. כל דבר שקשור עם העניין הזה אין לו קשר לצד הקדושה, ואיתו אי אפשר להביא ביטחון אפילו לילד קטן אחד מישראל. ביטחון זה רק השם עוז לעמו ייתן. לא לדבר, לא עם גוי קטן, לא עם גוי גדול, לא עם גוי שמחייך ואחר כך אומר שהנשק שנתנו לא ישתמש בזה כדי ללחם בנו. אין לנו שום שייכות לשיחות עם גויים על שום ויתור על ביטחון ושום ויתור על שעל אחד בארץ הקודש. רוצים רק את הרבה מלך המושיח שיבוא ויתגלה עם שלמות הארץ ושלמות העם ושלמות התורה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי בחמלה רבה. אמונתך מודה אני לפניך. מודה אני לפניך, מלך חי
גלותי, יעלי גלותי, השתבח שמך, גלותי, גלותי, יעלי גלותי, השתבח שמך, גלותי.
רוצה להקדיש את מילותיי בקצרה מאוד לפסוק הראשון שקראנו ונקרא אם ירצה השם בשבת הקרובה. אתם ניצבים היום כולכם, אומר בעל התורים, שלוש פעמים בתנ"ך. יש פסוקים שמתחילים במילה אתם. אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, נאמר בספר שמות. אתם ניצבים היום כולכם, נאמר בפרשתנו. אתם עדי נאום השם, אומרת זאת ישעיהו הנביא. שלושת הפסוקים הללו פותחים במילה אתם. אז מה? אז מה שהפסוק כתוב באתם? יש כאלה שאומרים אתם הם אותיות אמת. אבל מעבר לכך, יש חוט שני שעובר בין שלושת הפסוקים הללו שמוכיח שאתם זוהי תורת אמת. יש שאלה נצחית שנשאלת כבר 2,000 ואולי יותר שנים. למה הקדוש ברוך הוא בזמן הנהגתו במצרים ואחריה הפגין שידוד מערכות? הקדוש ברוך הוא הנהיג את עולמו בניסים גלויים, ניסי מצרים, דם צפרדע עד יציאת מצרים, קריאת ים סוף, מתן תורה, 40 שנה הליכה במדבר, המן, הצלב, הבאר, שמלתם לא בלטה מעליהם. כל הניסים היו גלויים. לאחר מכן, כבר הניסים לא היו כל כך גלויים. אין לנו היום באר, אין לנו היום ניסים של קריאת ים סוף. למה הקדוש ברוך הוא שינה את שידוד המערכות הזה? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא לא שינה. אנחנו, עצם קיומו של עם ישראל, למרות הצרות, למרות הגלויות, למרות העינויים שעינו אותנו לאורך כל שנות הגלות שלנו, קיומנו, נצחיותנו, זוהי תשובה לניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עדיין ממשיך להנהיג את עולמו בשידוד מערכות. זהו נגד הטבע שעם כמונו עדיין נשאר עלי אדמות, למרות הגלויות, למרות הצרות. זהו גופה, שלושת האתם שפותחים בפסוקים הללו שרמז עליהם הבעל התורים. אתם ראיתם אתר אשר עשיתי למצרים. נשאלת השאלה, למה לא רואים בימינו גם את מה שעשה הקדוש ברוך הוא למצרים? התשובה היא, אתם ניצבים היום כולכם. עצם העובדה שאנחנו ניצבים כולנו בנצחיותנו כעם בארץ ישראל, זה מוכיח שאתם עדי נאום השם, שאנחנו העדים על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא יתברך עלי אדמות, כי אנחנו הנס. מוריי ורבותיי, אין דור כמו הדור שלנו שזכה לשליח נאמן להוכיח את אתם עדי נאום השם, את אתם ניצבים היום כולכם, כמו דורנו שזכה להנהגה המיוחדת המלכותית של הרבי, שהנהיג אותנו ברוחו, בנפשו, בנשמתו, עלי אדמות. אנחנו זוכים להנהגתו, עצם העובדה שאנחנו מתכנסים כאן מול הכיסא, מול השולחן, מול הכוס, ואפילו מול המיקרופון. אתם עדי נאום השם, שההנהגה הרוחנית של הרבי ממשיכה
והולכת, בכוחו אנו צועדים, בכוחו אנו פועלים, ובכוחו אנחנו ננהיג את הממלכה של נצח ישראל, שיבוא במהרה במשיח צדקנו, אמן כן יהי. Oh.